שלום, מדברים מנמל תעופה בן גוריון. יש מזוודה שלך שהיא נמצאת פה. אני, האמת, בשבילכם, מעדיף שתבואו לקחת אם אתם יכולים, כמובן, כן? שבועות שהמראות האלה של מזוודות נטושות בנתב"ג מדירות שינה מעיניהם של אלפי נוסעים. מצאנו מזוודה שלך, אתה יכול לתאר לו אותה קצת, איך היא נראית? זה כואב הלב, זה דברים, חפצים, זוכרונות של אנשים, בגדים של אנשים, תרופות של אנשים. זה דברים שהם מאוד חשובים לכל בן אדם ואדם. הדבר קורה כמובן עקב העומסים העצומים בנמל, אבל עכשיו מקווים בעיית המזוודות האבודות בנתב"ג אולי קרובה לאיזשהו פתרון. אתה מגיע ל-Lost and Found, לאבדות ומציאות, ואתה בא עם הטופס תלונה שהמזוודה הלכה לאיבוד, אתה נכנס פנימה למצואה 9, המזוודה שלך, אתה תמצא אותה ממש צמוד לגדר של העגלות. אתה תזהה אותה ישר, בסדר? זה בעצם הבן אדם שצלצלת אליו עכשיו. אתה מסתכל פה. הוא רואה את הטג שלו, רואה את המספר. ואז אני מדריך אותו לאן להגיע למצוא את המזוודה. זאת אומרת, זה התהליך שעובר, לא משהו קשה. מתנדבים גויסו לתמוך בחברות שירותי הקרקע, ברשות שדות התעופה מעריכים שבתוך שבועיים עד שלושה ימסרו רוב המזוודות למי שממתינים. אתה בא לקחת אותה. אוקיי, בסדר. כמעט כל המזוודות שאתם רואים כאן מגיעות מכל מיני יעדים שהם בעיקר יעדי קונקשן, הבים גדולים, שדות תעופה כמו איסטנבול, כמו לונדון. בקונקשנים האלה הרבה פעמים לא מספיקים להעביר את המזוודות ולהעלות אותן, ולכן הן מגיעות לכאן מדי יום. מה שאתם רואים כאן מאחוריי, כל הדבר הזה משתנה. סדר גודל של כ-200-300 מזוודות שזורמות בדרך כלל הנה, כשלא מצליחים להעלות אותן לטיסות, ואנשים לזה ממתינים. חיפשתי את הדגם, יש פה איזה טייפ, זה משהו מיוחד, והלכתי עם התמונה. כמה זמן היא כבר בעצם מחכה למזוודה? יומיים. ואני הסתובבתי פה חצי שעה או משהו כזה. ומצאת? מצאתי. איך ההרגשה כשהם מוצאים? זה כיף. בשבוע האחרון הוחזרו לבעליהן יותר מ-1,500 מזוודות שעבדו. הבעיה כמובן איננה רק בנתב"ג, אלא בהרבה מאוד שדות תעופה ברחבי העולם, שבקושי מצליחים לתפקד בתקופה הזאת. אנחנו כבר יותר מחודשיים אנחנו רואים את זה בזה תעופה של היתרו, זה הכי גדולים באירופה, שהם במצוקה של העובדים. בגלל הקורונה הלכו אנשים הביתה, וזה לגייס עוד אנשים חדשים, זה לא קל, זה צריך הכשרה וכמה חודשים, צריך סבלנות, אין מה לעשות. היה לי כמה מקרים פיזית שהם היו פה וממש קפצו משמחה. חשבו שאני אראה למפעל הפיס, אבל אני לא. וגם עכשיו חשוב לזכור שבעיית המזוודות נמשכת. הערכה היא שבכל יום כ-300 מזוודות אינן מגיעות לבעליהן, זאת בשל המחסור בכוח אדם. מתי גם הפקק הזה יהיה מאחורינו? כנראה לא בזמן הקרוב, אולי במקרה הטוב, רק אחרי החגים.